היי, קוראים לי מיכל קירשנבום ואני מטפלת ברפואה סינית, לבריאות האישה, דולה מלווה לידות. אני רוצה ככה בסרטון שני בסדרה ללמד אתכם איזושהי שיטה להרגעה עצמית של חרדה ולחץ, עכשיו במיוחד לתקופת המלחמה. זה סוג של טאפינג, איזשהם תפיחות שאנחנו עושים על גבי מרידיאנים של הרפואה הסינית, והם פשוט מרגיעים. אז אנחנו נתחיל קודם כל באיזשהו, כאן יש לנו את מרידיאן הלב שעובר, פשוט איזשהם תפיחות באזור הזה, באורך המרידיאן. אוקיי? מכאן אנחנו נעבור לאזור הזה, יש שם נקודה מאוד מאוד ידועה, יין-טנג. אנחנו יכולים לעשות עליה כמה תפיחות, וגם בצדדים, באזורים האלו, אפשר עם שתי אצבעות, האזור הזה, ועוד פעם האזור המרכזי של היין-טנג. אפשר פה באזור כאן מתחת לרקות, איפה שהעצם, עוד כמה נקודות מאוד מאוד מרגיעות. לא לשכוח לנשום, לקחת נשימות תוך כדי להרפות את הלסת, לשים לב שאנחנו ככה לא מחזיקים את הלסת, אפשר טיפה לעשות ככה הרפיה באזור הזה של הלסת, ובאזור מתחת לעיניים, על העצמות, כל האזור הזה. אנחנו אוגרים פה הרבה מאוד מתח, האזור הזה פה של הלסת, האזור הזה פה מתחת לאף, ומתחת לפה. כל האזורים האלו, כל מקום אחר שמרגיש לכם ככה מוחזק בפנים, אפשר לחזור ולעשות בו תפיחות. אוקיי, אנחנו נרד עכשיו למטה, אנחנו אוגרים הרבה מתח בכל האזור הזה, מתחת לקלביקולה, העצם הזאתי. אפשר מאחורה, כאן, באזורים האלו, של הכתפיים העליונות, העורף, לעשות עיסוי, לחזור לקדימה. מצוין. יש גם אזורים כאן מתחת לכתף, באזור החזה, בצד. אפשר לעשות את זה בשני צדדים. ממש כל האזורים המתוחים, ממש עם תפיחות. ולזכור לנשום. אנחנו נעבור עכשיו לאזור קודקוד הראש. ובכלל, כל האזור של הראש, תקווה לימים שקטים ורגועים.